הסטודיו למשחק של יורם לוינשטיין שוכן בלב שכונת התקווה. לאורך השנה הוא פועל עם קבוצות שונות של תושבי האזור. פסטיבל התקווה מציג את ההפקות הנבחרות השנה מהפרויקט הזה. רפי ברבירו שלנו היה בחזרות לקראת אחת ההצגות בפסטיבל שבה משתתפות קשישות השכונה. יאללה, תתחילי. לקשישות בשכונת התקווה יאללה, יש כמה תתחילי. סיפורים שיכולים להחזיק הצגה שתרגש יאללה. אתכם וגם תקרא אתכם מצחוק. לחיים, לחיים. לחיי, אכלו לי, שתו לי. בואי, בואי שבני, באמצע השיחה, בואי. אז היי, למה לא לתת כן. להם במה? חתונה? תזמיני משטרה. אימאלה. סטודיו של יורם לוינשטיין משתף איתן פעולה כבר 14 שנה, כשההפקה הנוכחית זכתה בשם שכבר הפך לקלט ישראלי, אכלו לי, שתו לי. אכלו לי, שתו לי. כל אחד הביא סיפורים מן הבית, מה שקרה לו בילדות, או קצת יותר מאוחר. ונלקחו להם דברים. נכון. אז על זה נבנה כל הסיפור של אכלו לי, שתו לי. אלעד ואורטל, תלמידי שנה ג' בסטודיו למשחק שמורגלים לרוב לעבוד עם צוות מנוסה, נהנים מהאתגר. אנחנו מקבלים המון מזה שאנחנו מלמדים אותם ונותנים להם בעצם כלים איך לפתח את היכולות שלהם המשחקיות. קיבלה צירי לידה, סקינה, וואי. הרבה זמן היא לא נכנסה להיריון, איזה מזל, איזה... כל אחת מגיעה עם איזשהו מונולוג, מציגה אותו, אנחנו עובדים איתה על איך לשפר אותו, איך לדייק אותו. זמירה, לזכור... הסיפור של זמירה שבתאי על ההסתגלות לפלאפונים זוכה לאדפטציה מעניינת. פלאפון, הוא אינסבר על פלאפון. אתה הולך להתארח באיזה מקום, מזמן שאתה נכנס עד שאתה יוצא, יש את הבית עם הטלפון ואתה אחריה. אין לה זמן אפילו לתת עליך מבט. אז אני, קרא לי בבית משהו שזה יעיק לי והזיק לי, באתי לשיעור, סיפרתי. והם נדליקו על זה ורשמו וזה, ואני לא רציתי לשחק. אבל החיים בתקווה הם לא רק צחוקים ודחקות. כך אקרא לה. בואי לאהובה. היי, טיו, טיו, בואי לאהובה, טיו. עשיתי את זה בתוך תרגיל, ומפה זה גלש באמת לקטע שאני עושה את זה בהצגה. שזה כל החיים על הכתפיים, ואיך יוצאים מזה, ואיך הם משתחררים מזה, ואיך מקבלים אומץ. ואני, מהלמטה לקום למעלה. את החבורה הכישרונית הזו ושאר הפקות הפסטיבל ציונה. תוכלו לראות החל מסוף שבוע הבא בסטודיו של יורם לוינשטיין. אז יאללה לשכונת התקווה.